משה דור, אני יליד תל אביב. נולדתי בעיר, בהיותה עוד עיר קטנה, על החולות, לפני שנים רבות, רבות, רבות. והתחלתי לכתוב בהיותי נער בבית ספר התיכון, והבריטים עדיין היו אז בארץ. ומאז אני כותב וכותב וכותב. כתיבת שירה זה איננו תהליך שגרור באיסוף חומר או בהכנות מדעיות. השירה פוקדת אותה כשהיא באה, כשהמוזה, אם תקרא לה כך, אני רוצה ללכת בעקבות היוונים העתיקים, כשהמוזות באות לביקור, אתה כותב, וכשהמוזות לא רוצות לבקר אותך, אתה לא כותב, אתה רק מחכה שהן תועלנה לערוך איזה ביקור, לא קטן, לא גדול, בביתך היצירתי, ואז אתה תכתוב את אשר תשים היצירה בפילה. אני לא חושב שכתיבה, כל פנים במקרה שלי, נשפטת על פי ההנאה שיש בה כדי לגרום לי הכותב. א', משום שאני כותב שירה, וכתיבת שירה היא תהליך, ככל הידוע לי, גם מניסיון, שונה לחלוטין בכתיבת פרוזה. היא הרבה הרבה תלויה במה שקוראים השראה, ובמה שקוראים המגח הפתאומי של השראה, שאז אתה כותב במקרה המוצלח ויוצא דבר טוב מתחת ידך, ואם המזל לא יהיה לך את פניו, אז אתה כותב משהו רע, ויש לך, אני מתאר לי, או צריך להיות לך, אני אדבר לא עליך כמובן, אישית, הטעם הטוב המספיק כדי לדעת מתי להשליך דברים לפח ההשפעה. וכשהמזל אכן מאיר לך פנים, ואתה כותב משהו שאתה חש שהוא דבר שדבר טוב, והתחושה הזאת עומדת גם כשאתה מסיים לכתוב, ואז אתה מניח לתקופה של בישול מסוים לחלוף, ואז אתה חוזר וקורא את זה. ואם אתה שוב מגיע למסקנה שרוצה את הדבר מוצלח מתחת ידך, הטוב ובנעים שבטחים גם יחד. אז אני ברשותכם אקרא לכם שני שירים ואפתח בשיר פרג, שהוא יהיה השיר הראשון לקריאה. פרג. בשדה השלף של הלב צמח פרג בודד. הביטו בו, חיקקו את גבורתו על לוח לבבכם. יחיד, אדום, זקוף, אף כי אינו יודע אם או מתי יכלה מעולמו של הצומח. אכן זו ארץ ישראל שלי, הממאנת לעבור מן הממה של הספרות. פרג בודד בשדה השלף של הלב. אז שיר נוסף שיש את ליבי לקרוא לכם מתוך ספרי הקרוי בשבח השנאה, שמו נידחים. נידחים. על משכבי בלילות הנכר המתארחים, אהגה בך תל אביב, ובחיי הנפלאים והנוראים בתוכך. ואז על הסף, ממרחק החלל העצום, מיותם מכוכבים, אצמיד את הסטטוסקופ של שירתי אל חזה האספלט שלך. אקשיב לליבך המפרפר בשביו כחיה נואשה, ואבכה בלי דמעה על שנינו האוהבים הנידחים בסוף המערב, בסוף המזרח.